Well, it's after 10 o'clock at night. And אחרי 10 בלילה. ב-UP צריך לצאת. ויורד גשם. ירד גשם. נשאר עוד קצת. כן, עדיין יורד טיפונת. עדיין לא חרבן לנו כל היום. אז נו, מה עושים עם כלב כזה שעדיין לא עושה כלום? הוא תעשה כבר מותק. הייתי איתו למעלה משעתיים כל היום. לא היה צריך. טוב, מסכן. יש לו עצירות, לא יודעת למה. לפחות נפסיק קצת הגשם החזק שהיה לנו. נלבש את שני מילים. נחמד פה לטייל בלילה כשאין אף אחד. יופי, יופי, יופי. איזה בייבי יופי. יופי. אמרתי לו, יופי, תעשה קאקי. תעשה קאקי, והוא לא רוצה לעשות. הוא לא רוצה לעשות. אוקיי.